הרבה אנשים בטח מרגישים מה קשור עכשיו, רחמים, סליחות, חשבון נפש, כשאנחנו בכלל עוד לא התחלנו להכיר את מה שעבר לנו השנה, את מה שגם אלוהים עולה לנו. חלקנו מרגישים כועסים, פגועים, עומדים קשה מול אלוהים, וככה לעשות עכשיו חשבון נפש? אלא שחשבון נפש לא אמור להוציא ממנו את כל הרגשות הקשים והקושיות גם כלפי השם יתברך, ולהתחיל תהליך לכאורה השגרתי שחטאנו, אבינו פשענו. חשבון נפש אומר דווקא לעבוד מתוך אותם רגשות, מתוך אותם קושיות. קשה לנו מול אלוהים, יש לנו קושי עצום, פגיעה, כעס, עלבון מול השם יתברך. זה חלק מתוך חשבון הנפש. בניגוד לדתות אחרות שאולי מתעסקות הרבה בתאודיציה, בהצדקת האל, יהודי מקבל על עצמו את הדין בענווה, אבל לא בהכרח מצדיק אותי. אפשר ואף צריך לעמוד מול השם יתברך בענווה, אבל בכנות. ירושלמי אומר על נביאי ישראל שיודעים שאלוהיהם אמת ולכן לא מחניפים לו, כי שונא כזבים השם. לא צריך לבוא רק בחטאנו, אבינו, פשענו, אלא בענווה ובכנות. יכול להיות שהשנה, השם יתברך, אתה גם חייב לנו. חשבון הנפש הוא חשבון של כנות בענווה מול השם יתברך של שני צדדים, של דיאלוג, של דו-שיח. ודווקא ככה הוא הרבה יותר נוקב, דווקא ככה הוא הרבה יותר חודר, דווקא ככה הוא הרבה יותר אמיתי.